הטבח בפסטיבל נובה הוא טבח שאירע בפסטיבל מוזיקה ליד קיבוץ רעים כחלק ממתקפת הפתע על ישראל, ובאוקטובר 2023. במהלך הטבח מחבלים מארגון הטרור חמאס פשטו על הפסטיבל, רצחו 383 אזרחים בשטח הפסטיבל ומחוצה לו, לא, ופצו מאות אחרים. מלבדם, נחטפו 44 על ידי המחבלים לרצועת עזה, אחדים מהם שוחררו במסגרת עסקת החטופים ומבצע לשחרור חטופים, וחלקם נרצחו ברפיח בשבי חמאס. ישנן ראיות לפשעי מין שביצעו המחבלים במהלך הטבח. זהו פיגוע הטרור הגדול ביותר בתולדות מדינת ישראל, ומהגדולים בהיסטוריה האנושית. פסטיבלי סופר הנובה אל רגל חג הסוכות, שהופק על ידי ז'נובה, אי אוי שבט הנובה, התקיים בין התאריכים 6 ל-7 באוקטובר בשטח פתוח ליד קיבוץ רעים, במרחק שכחמש קילומטר מרצועת עזה, ובמהלכו הופיעו אומני מוזיקה אלקטרונית וטראנס מוכרים. בזמן הטבח שהו בפסטיבל כ-4,400 מבלים. בקשה ראשונה לאישור האירוע הוגשה לצבא כשלושה חודשים קודם לקיומו. בבקשה הראשונית התבקש אישור לאירוע רב משתתפים בלילה שבין 5 ל-6 באוקטובר למסיבה בשם יוניטי. קצין המבצעים של אוגדת עזה, סגן אלוף סהר פוגל, ביקש לדחות את הבקשה בטענה כי מדובר בסיכון ביטחוני לאור קרבת האתר לגבול. בסופו של דבר האירוע אושר וכשבוע טרם קיומו, הוגשה בקשה נוספת להרחבת האירוע ליממה נוספת, יחד עם ארגני פסטיבל נובה. אף לבקשה זו הייתה התנגדות של קצין המבצעים של האוגדה, לאור קשיי אבטחה של צה"ל במהלך החג. קצינים נוספים בפיקוד דרום תמכו בעמדה זו, אולם ראש מחלק מבצעים באגף המבצעים, אלוף משנה נמרוד ציבולסקי, הורה לאשר את קיום האירוע. הפסטיבל אושר, בסופו של דבר, על ידי החטיבה הצפונית של אוגדת עזה. ב-7 באוקטובר 2023, כחלק ממתקפת הפתע הישראל, נורו מתחים כבדים של רקטות מרצועת עזה לשטחים מרחבים בישראל. בשעה 18:29 החלו להשמע אזעקות במתחם הפסטיבל. כמה דקות לאחר מכן הוחלט על סגירת המסיבה, ושוטרים החלו בפינוי הקהל הרב מהמקום. במקביל, החלו לחדור מחבלי החמאס לשטח ישראל. בשעה שבע אפס אחד התקבלה במוקד מאה שיחה ממבלים במסיבה שדיווחו, למחבלים יורים עלינו". המחבלים הגיעו למתחם הפסטיבל בטנדרים ומצנחר החיפה, והחלו לראות במשתתפי המסיבה ברובי קלצ'ניקוב, ברקטות ולשליך לעברם רימוני יד. הם רצחו רבים ממשתתפי המסיבה ובידו בהם הריגה. משתתפים שניסו לברוח מהמקום ברכבים נרצחו על ידי המחבלים שעמדו על כביש היציאה. בנוסף לירי, תפסו המחבלים חלק מהמשתתפים והובילו אותם לשבי ברצועת עזה. אחד המחבלים תיעד רצח של בני זוג במסיבה ושלח את התיעוד לאמו של הנרצח דרך הטלפון הנייד של בנה. אחד האירועים המפורסמים מהטבח היה כאשר טנק שנפגע בגבול הרצועה הגיע במקרה לאזור המסיבה. צוות הטנק הבחין שמתנהל קרב בין שוטרים לבין מחבלי חמאס. הטנק נעמד בין השוטרים למחבלים והעניק מחסה לשוטרים. אחד מאנשי הצוות של הטנק יצא ללא נשק אל השוטרים ונהרג. האחרון מצוות הטנק ששרד, נהג הטנק עידו סומך, ראה שהמחבלים החלו לטפס על הטנק. עידו הצליח להניע ולהשתחרר מהמחבלים כאשר הוא דורס כמה מכוניות נטושות. הטנק הושבת. עידו נמלט וניצל. כשלושים ממשתתפי המסיבה הבחינו בטנק הנטוש והסתתרו מאחוריו. שניים מתוכם נכנסו לטנק ומצאו נשק של שריונר הרוג. הנשק היה מלא בחול. לאחת הנשים הייתה שפופרת קטנה של וזלין שבעזרת בו הצליחו השניים לנקות ולהפעיל את הנשק. הם יצרו קשר עם חבר שלהם, קצין בצה"ל, שהדריך אותם בטלפון איך להתאים ולראות במקלע של הטנק. הקבוצה שהייתה ליד הטנק הצליחה להדוף את התוקפים וניצלה. חלק ממשתתפי המסיבה הצליחו להימלט מהטבח לסדות באזור. כמה מהם נמלטו ליער הסמוך, נוספים מצאו מחסה בפרדס תפוזים סמוך וחלקם הצליחו להגיע למושב פטיש שבמועצה אזורית מרחבים, הנמצא במרחק 12 קילומטר מאזור המסיבה. חלק אחר הגיע על ידי המשטרה לתחנת המשטרה של אופקים שבעצמה ניסתה להשתלט על הקרב והטבח בעיר. רבים ממשתתפי האירוע חולצו הודות לפעולותיהם של עוז דוידיאן, רמי דוידיאן, לאון בר ואחרים שחילצו ברכביהם הפרטיים עשרות מבלים. מבלים רבים קראו לעזרה בשיחות טלפון ובהודעות הוצאפ, אך זו איחרה להגיע. רק לאחר שעות מתחילת הטבח הצליחו כוחות הצלה להגיע למקום, וגילו בו 260 מרצחים. בהמשך נמצאו עוד עשר גופות והמספר עלה ל-270 מרצחים. לאחר כחודש עודכן המספר ל 364 נרצחים. כ-40 שוטרים אבטחו את האירוע. 17 מהם נהרגו בקרבות מול המחבלים. המספר הרב של הנרצחים הופך את הטבח לפיג לפיגוע הטרור הגדול בתולדות המדינה. קודם לכן, שני הפיגועים הגדולים ביותר היו הפיגוע בכביש החוף, שבו נרצחו 35 איש, והפיגוע במלון פארק, שבו נרצחו 30 איש. לאחר תחקיר המשטרה התברר כי הפסטיבל כלל לא היה אחד מיעדי המחבלים. ממצא זה נקבע לאחר חקירת המחבלים שנתפסו בחיים, ועל רקע המפות שנמצאו על גופותיהם של המחבלים שחוסלו. לפי הממצאים, אף מחבל לא ידע מראש על המסיבה, אולם ברגע שהחל פינוי המבלים אלה זיהו את הנהירה ומיהרו למתחם הפסטיבל, וניצלו את ההזדמנות והחלו בפגיעה במשתתפים. באחד המקרים המפורסמים ביותר מהטבח, הסתתרו עשרים ושבע ממשתתפי המסיבה בתוך מיגונית, שקיבלה את השם "מיגונית המוות". אם הגיע המחבלים למיגונית, אוסאמה אבו עסה אחד המאבטחים במסיבה והשוהים במיגונית, ניסה לשכנע את המחבלים שלא יהרגו את יושבי המיגונית, אולם הוא נורה למוות על ידי המחבלים. לאחר מכן, אנר שפירא, לוחם בסיירת נחל שהיה בחופשה, נעמד בכניסה למיגונית. המחבלים שהגיעו למקום החלו להשליך רימונים לתוך המיגונית. עם מעט עזרה מאחרים, הצליח שפירא להשליך לפחות שמונה רימוני הלם ורימונים חיים בחזרה החוצה. בהמשך שפירא נהרג מירי המחבלים, ככל הנראה מרקטת. ניצולי המיגונית קראו "לא גיבור", ואמרו שהוא הציל את חייהם. בתוך פחות משעה, אחרי קרב נואש, נרצחו 16 מהצעירים שהיו במיגונית. ארבע נלקחו לעזה כבני ערובה, ושבעה שרדו את הטבח והחטיפה. על פי עדויות שניצולים מהמסיבה, אנשי זקה, אנשי ביטחון וגורמי רפואה, חומרים מחקירותיהם של המחבלי וסרטונים, חלק מהנרצחים נאנסו ועברו התעללות מינית על ידי המחבלים טרם הרצחם. על פי עדויות שנאספו על ידי עמותת לב בטוח, שהוקמה על מנת להעניק תמיכה נפשית לשורדי הטבח במסיבות, יש עוד לפחות עשרה עדי ראייה שהיו עדים למעשי אונס, אונס קבוצתי והתעלויות מיניות במוקדים שונים באזור המסיבה, שמצבם הנפשי אינו מאפשר להם להיחשף. במהלך הטבח נחטפו 44 מבלים ממתחם הפסטיבל לרצועת עזה. הסיפורים של החטופים התפרסמו בכלי תקשורת רבים בישראל ובעולם. דבר חטיפתה של שני לוק, ישראלית ילידת גרמניה בת 23, זכה לסיקור נרחב בתקשורת העולמית. במהלך 7 באוקטובר פורסם סרטון שבו היא נראית פצועה. ללא חולצה, מובלת לרעבה בטנדר פתוח ברחובות עזה בזמן שאחד המחבלים מושך בשערה וההמון יורקים וחובטים בה. ב-30 באוקטובר עדכן צה"ל את משפחתה כי היא לא בחיים וכי נמצאה היצא מבסיס הגולגולת של לוק. קנצלר גרמניה, אולף שולץ, הגיב על דבר הירצחה, שהחדשות על הרצח שלה הן נוראיות ומראות את הברבריות של חמאס. חייבים למצות את הדין עם ארגון הטרור. במאי 2024 הודיע דובר צה"ל כי גופתה חולצה מרצועת עזה יחד עם גופותיהם של יצחק גלרנטר, עמית בוסקילה ורון בנימין. גם תיעוד החטיפה של בני הזוג אבינתן אור ונועה ארגמני זכה לסיקור נרחב. בתיעוד נועה נראית זועקת לעזרה בזמן שהחוטפים מפרידים בינה לבן זוגה ומובילים אותם לרצועת עזה. מיד לאחר שבאה באוקטובר, מטפלים מתוך שבט הטראנס הקימו את עמותת "אלב בטוח" היא במטרה להעניק סיוע נפשי לשורדי המסיבות. העמותה, יחד עם דוקטור ליינה אור, הקימו במתחם האירועים בחוות רונית שברשפון מרחב מרפא לניצולי מסיבת הטבע ובני משפחותיהם. במקום, בו ביקרו מעל לשלושת אלפים בני אדם, ניתנים טיפולים לעזרה בהתמודדות עם הטראומה הנפשית, ובהם שיחות עם פסיכולוגים, טיפול במגע או בסאונד הילינג, מעגלי מוזיקה וסדנאות יצירה. מרחב מרפא נוסף הוקם על ידי מארגני המסיבה בכוכב הים, שבקיבוץ שדות ים ליד קיסריה. למקום הובא גם ציוד רב מהשטח, שבעליו לא אותרו על ידי משטרת ישראל. בחודש נובמבר נערך במקום טקס זיכרון והנצחה לנרצחים, החטופים והנעדרים מהפסטיבל בו נכחו, בין השאר, גם המשפחות השכולות ומשתתפי ומשתתפות פסטיבל הסופרנובה. בחודש פברואר נערכו סדנאות ריטרית בקיבוץ מורן שכללו תוכנית הפוגה ושיקום המותאמת לנפגעי המסיבות ובני המשפחות של הנפגעים מקרבה ראשונה, בדגש השיקום, התארגנות ועבודה בקבוצות קבועות, המונחות על ידי מטפלים קליניים של אי לב בטוח, המומחים בטראומה ומשני תודעה. רבים משורדי הטבח מתמודדים עם בעיות ותסמינים הנובעים מפוסט-טראומה. מספר שורדים מהטבח העידו כי אינם מקבלים טיפול נפשי ומענה ראוי מרשויות המ� על פי הנתונים המצויים בידי משרד הבריאות, לא ידוע על מספר שורדי טבח אשר שלחו יד בנפשם. בחניון רעים, בו נערך הפסטיבל בלילה שבין ה-6 ל-7 באוקטובר, הוקמה באופן ספונטני אנדרטה לזכרם של נרצחי הטבח בפסטיבל. במקום הוצבו בזנטים שעליהם תמונות הנרצחים בטבח, ובתו בשבט ינואר 2024, נטעו עובדי קק"ל יחד עם משפחות הנרצחים שתילי עצים לזכרם של קורבנות הטבח. בהמשך נוספו במקום אמצעי הנצחה נוספים. מאות מכוניות שהיו פזורות בצידי כביש 232 לאחר הטבח, הובאו למגרש מכוניות ליד מושב תקומה שבעוטף עזה. המכוניות השרופות נערמו לערימה שיצרה מעין קיר והפכה לאנדרטה לנרצחי טבח בפסטיבל נובה. ב-25 בנובמבר 2023 שוחררה מיה רגב, בת 21 מהרצליה, לאחר שנחטפה פצועה מהמסיבה. היא נחטפה יחד עם אחי איתי וחברם הטוב, עומר שם טוב שנשאר בשבי, בית 26 בנובמבר 2023 ושלא שוחרר רוני קריבוי, בן 25 מכרמיאל. רוני באה לאזרחות רוסית, והוא שוחרר לבקשת נשיא רוסיה, ולדימיר פוטין. ב-29 בנובמבר 2023 ושלא שוחררו איתי רגב, בן 18 מהרצליה, אחיה של מיה רגב, ומורן סטלה ינאי, בת 40 מבאר שבע. ב-30 בנובמבר 2023 שוחררה מיה שם, בת 21 משוהם, לאחר שנחטפה פצועה. לפני שחרורה פורסם סרטון שבו היא נראית פצועה בידה בשבי. ב-30 בנובמבר 2023 פורסם כי אופיר צרפתי, בן 27, נרצח, ככל הנראה בשבי. ב-1 בדצמבר 2023 הודיע צה"ל כי גיא אילוז, בן 26, נרצח בשבי. ב-12 בדצמבר 2023 חולצה מאזה גופתה של עדן זכריה, בת 28 מראשו לציון, על ידי כוחות צה"ל, לפי ממצאי מערכת הביטחון, עדן נרצחה במהלך שהותה בשבי.